באביב שנת 70 לספירה, מצעיד טיטוס את לגיונותיו משפלת החוף לירושלים. הוא רותח מכעס. כבר 4 שנים שהצבא הרומי אינו מצליח לדכא את המרד העקשני שפרץ ביהודה. היהודים נאבקים בנחישות על כל פיסת אדמה. אפילו המפקד הנערץ, אספסיאנוס, אביו של טיטוס, לא הצליח להכניע אותם. עכשיו מגיע תורו של טיטוס לנהל את המערכה. לרשותו עומדת מכונת המלחמה החזקה בעולם, רבבות לגיונרים, מאומנים ומצוידים במיטב הנשק, כלי הבקעה משוכללים וארטילריה קטלנית. מול הצבא האדיר של רומא ניצב כוח קטן של לוחמים שילחם על חירותו עד טיפת דמו האחרונה. המערכה האחרונה של המרד הגדול נגד הרומאים יוצאת לדרך. זאת תהיה מערכה שלא תשכח לעולם. בחשכת הלילה מעלה טיטוס את חייליו משלושה כיוונים לירושלים. עם אור בוקר של י"ד בניסן, ערב פסח, מתעוררים תושבי ירושלים למראה מקפיא דם. 60,000 חיילים רומים, צמאי מלחמה, מקיפים את העיר מכל עבר. רק עכשיו, כאשר הרומאים עומדים בשערי העיר, מתבהרים ממדי האסון שגרמה מלחמת האחים שהשתוללה בעיר. בהתכתשות בין הפלגים השונים, חלקים שלמים של ירושלים נהרסו. מחסני מזון, שיכלו לספק אוכל חיוני בזמן לחימה ומצור, עלו באש ולא נותר מהם דבר. מאוחר מדי, המורדים מאחדים כוחות מול האויב האמיתי. על המחסור בנשק וחיילים, הם יפצו באומץ לב ותעוזה חסרת מעצורים. היהודים נוטלים את היוזמה לידיים ומגיבים במהירות. הם תוקפים את הרומאים עוד לפני שהספיקו להתמקם. הרומאים המופתעים מתפזרים לכל עבר. טיטוס עצמו ניצל ממוות לאור שיניו. עד שהרומאים מצליחים להתאושש, היהודים כבר חזרו להסתתר מאחורי חומותיה האדירות של ירושלים. החומות האלה הן הבעיה העיקרית של טיטוס. ירושלים יושבת על גבעה ומוקפת 3 חומות מבוצרות, שכל אחת מהן יותר חזקה מחברתה. כדי להבקיע חומה כזו, טיטוס חייב להקים סוללות אפר ענקיות עד לגובה החומה, ולהעלות עליהן את מגדלי המצור ואלי הניפוח, שיבקיעו את החומה. בחפירות שנערכו בירושלים במגרש הרוסים נמצאו שרידים לחומה השלישית, החומה החיצונית של העיר הקדומה. יש לנו פה גם את העדויות של הקרב, מצאנו למעלה מ-70 אבני בליסטראות, ממש בקו של החזית של החומה, כך שאנחנו יודעים וזה נראה כמו מערך שדה קרב שהיה פה. הכמות והצפיפות של אבני הבליסטראות והמיקום שלהם הם בעצם העדות שנערך פה קרב בתקופה הרומית לפי החרסים, ואחד ועוד אחד זה מוביל אותנו להסיק שאנחנו מדברים פה על קטע מהחומה השלישית שדרכה הרומאים חדרו לירושלים. באבני הבליסטראות העצומות האלה הפגיזו חייליו של טיטוס את המגינים היהודים. כך הבטיחו שלא תופרע הקמתן של סוללות האפר. כל אחת מהאבנים האלו שקלה כ-26 קילוגרם, ואפה במהירות של 10 קילומטרים בשעה. כשאבן כזו התרסקה על החומה, היה רצוי לא להיות שם. תחת חיפוי ארטילרי כבד, מטפסים אלי הברזל אל החומה ונוגחים בה. הרעש מחריש אוזניים. הנגחן הגדול מכולם, שקיבל את הכינוי ניקון, המנצח, מבקיע ראשון את החומה. החיילים הרומיים פורצים פנימה אל שכונת בית זטה. הם טובחים בלי רחמים בתושבים ומעלים את השכונה כולה באש. תוך ימים מספר, גם החומה השנייה נופלת. מערך ההגנה היהודי מתחיל להתפורר. טיטוס מקדם את חייליו אל החומה הפנימית והחזקה ביותר של ירושלים, החומה הראשונה. את עיקר מאמציו הוא מרכז כאן.
מול מצודת אנטוניה. האנטוניה היא המצודה הגדולה והחזקה ביותר בירושלים. היא נבנתה על ידי הורדוס מצפון להר הבית כדי לשלוט על בית המקדש. המהלך של טיטוס מחושב היטב. ברגע שאנטוניה טיפול, בית המקדש ייפול. כאשר ייפול המקדש, היהודים יאבדו כל תקווה וירושלים טיפול סוף סוף לידיו. אבל שום דבר לא הכין אותו למה שמתרחש עכשיו. בפעולה נועזת מצליחים חייליו של יוחנן מגוש חלב לחפור מנהרה מתחת לסוללת האפר שמול האנטוניה, להציט את יסודותיה ולמוטט אותה על חייליה. באותו זמן ממש תוקף שמעון בר גיורא את הסוללות מול החומה הראשונה ומעלה אותן באש. מאות חיילים רומים נהרגים ונפצעים. בבת אחת המתקפה הרומית נבלמת והצבא הרומי כולו נהדף מן העיר. המום מהכישלון, טיטוס מכנס בדחיפות את מפקדיו ומחליט על שינוי טקטיקה. אם אי אפשר להבקיע אל תוך העיר, הוא יקיף אותה מבחוץ בסוללת מצור וירעיב את היהודים למוות. בזמן סי של 3 ימים בלבד, מקים טיטוס חומת סגר ענקית סביב ירושלים. טבעת חנק באורך 7 קילומטרים מהדקת את אחיזתה בעיר וחוסמת את כל קווי ההספקה. עכשיו מכה הרעב בעיר באכזריות. אנשים עמידים מחטטים בביבים למצוא שאריות אוכל, וילדים קטנים שהוריהם גבעו מרעב משוטטים ברחובות בחיפוש אחר פרוסת לחם. המתח בעיר גובר. מי שנותר בידיו מעט אוכל, אוכל בסתר. אחרים מנסים לחמוק מהקנאים ולברוח מהעיר. רובם נתפסים על ידי הרומאים ונצלבים על קורות עץ סביב חומות העיר. העייפות והרעב מחלישים את הלוחמים היהודים. זו ההזדמנות של טיטוס להנחית את מכת המחץ על ירושלים. הצבא הרומי מרוכז כולו במשימה אחת, לכבוש את מצודת אנטוניה ולהבקיע את הדרך אל בית המקדש. יהודים ניסו למנוע את כיבושו של הר הבית וחיבלו בעבודת בניית הסוללות. הם ירו חיצים בוערים, השליחו סילי ענק ושפכו שמן רותח על ראשי החיילים הרומים. בסינון האפר מהר הבית נמצאו ראשי חיצים עשויים ברזל. ראשי חיצים אלה שימשו לירי של קטפולטות. הקטפולטות הן מכונות לירי חיצים, והן יצרו מתח כבד של אש שאפילו האמיצים שבין הלוחמים היהודים לא יכולים היו לעמוד בו. רק לאחר קרבות עזים משתלטים חייליו של טיטוס על האנטוניה. בי"ז בתמוז הוא מצווה עליהם למוטט את המצודה האדירה עד היסוד. יום זה, שבו על פי המסורת הובקעה העיר, נחרט כיום אבל בלוח השנה היהודי. עבודת המקדש הושבתה כליל, ובשלושת השבועות הבאים, ימי בין המיצרים, יאבקו היהודים בקרבות פנים אל פנים רבויי דם על כל שעל בחצרות מקדש אלוהי ישראל. אלי הניגוח פורצים את החומה המערבית של הר הבית. סולמות מושענים על שרידי החומה, וחיילים רומים זורמים בהמוניהם אל רחבת המקדש. נראה שהמערכה הזו קרובה להכרעה. אבל מה שקורה בהמשך הוא בלתי נתפס. כאשר היהודים מבינים שבית המקדש בסכנה ממשית, הם מתנערים מכל תחושת רעב וחולשה. אלפי אזרחים, נשים, גברים, זקנים ובני נוער, כל מי שמסוגל להחזיק נשק בידיו, מצטרף אל הלוחמים. יחד, כאיש אחד, הם מתנפלים על הרומאים ובולמים בגופה ממש את הדרך למקדש. רק נשק אחד יוכל לנצח את אש האמונה שיוקדת בליבם של הלוחמים היהודים. האש השורפת של הלפידים.
ואכן, בליל תשעה באב, שולח טיטוס אש בשערים המקיפים את הר הבית. בדרך אל המקדש, הרומאים פורצים פנימה. הורגים, דוקרים ורומסים כל מי שנקרא בדרכם. הדם שוטף את ריצוף האבן הצבעוני של הר הבית. גופות החללים נערמות לגובה. הלהבות מתפשטות במהירות ומתקרבות אל פתח המקדש. רגע לפני שהוא עולה בלהבות, טיטוס מכנס את מפקדיו לדיון אחרון, דיון שיחרוץ את גורלו של בית המקדש. יוסף בן מתתיהו מספר שטיטוס התנגד להרס המקדש שבעיניו היה פאר היצירה האנושית. השריפה נגרמה לדבריו בטעות על ידי חייל רומי שלא נשמע להוראות והשליך לפיד בוער להיכל. אבל רוב החוקרים אינם מאמינים שכך באמת היה. הכעס על העבדות שגרמו היהודים והמחשבה שכל עוד המקדש עומד על טילו, היהודים ימשיכו להילחם ברומאים, הכריעו את הכף. למען יראו ויראו. בתת באב, לקראת ערב, טיטוס נותן את הפקודה, ולמחרת, י' באב, חייליו מציתים אש בהיכל. בית המקדש, שבמשך מאות שנים היה מקור השראה, אמונה, מוסר וצדק לעם היהודי ולאנושות כולה, עולה עכשיו בלהבות. זעקות הכאב של היהודים בוקעות עד לב השמיים. טיטוס מצווה על שריפת העיר התחתונה. בעיר העליונה המשיכו המורדים להילחם בעקשנות עוד חודש ימים, עד שהרומאים השתלטו עליה וגם אותה שרפו באש. סימני השריפה וההרס שגילה פרופסור נחמן אביגד במה שהיה פעם שכונת יוקרה, מספרים את סיפור הריסתה המוחלטת של ירושלים. עדות מצמררת על רגעי האחרונים של העיר נמצאה כאן. בין שכבות ההריסות והאפר נחשפה זרוע הקרוטה של אישה צעירה ולידה מונחת חנית. נראה שגם היא לא הספיקה להימלט אל המפלט האחרון של המורדים, אל תעלות הניקוז שמתחת לאדמה. אנחנו נמצאים בתוך תעלת הניקוז, בה הסתתרו המורדים לפני 2,000 שנה. אחרוני תושבי ירושלים הסתתרו בתוך המנהרות, פה, איפה שאנחנו נמצאים. חושך, מחנק ופחד נורא אפפו אותם. הרומאים חיפשו אותם, מצאו אותם, שברו את תקרת התעלה, פרצו פנימה והרגו את כולם. בין הממצאים שנתגלו כאן והעידו על הזוועה, הייתה החרב הרומית הזו, הגלדיוס הרומי, שנמצאה על רצפת התעלה. בקרבת מקום נמצאו סירי בישול, נמצאו נרות חרס. ומטבעות של המרד עם הכיתוב לחירות ציון. שתי מילים שביטאו את רחשי הלב האחרונים של היהודים שהסתתרו ומצאו את מותם בתוך תעלת הניקוז כאן בירושלים לפני 2,000 שנה. ייתכן שמוות במעמקי האדמה היה עדיף למורדים על פני הזוועות שסבלו אחיהם שנלקחו בשבי. אלה נמכרו לעבדות לכל חייהם או מצאו את מותם במשחקי דמים. נגד חיות טרף וגלדיאטורים. כואבים והלומי צער, הוצעדו השבועים היהודים ברחובות רומא, ולנגד עיניהם השלל שנלקח מירושלים, בנורת הזהב וכלי הקודש של בית המקדש. רומא חוגגת את ניצחונה בתהלוכות ניצחון, במונומנטים עצומים ובתביעת מטבע מיוחד המפאר ומנציח את דיכוי יהודה. ירושלים, בוכייה ואבלה, שוקעת בתוך שכבות של אפר וחורבן. אחרי 5 שנים של מאבק עיקש מול האימפריה החזקה בעולם, הבית השני חרב.